דברי התורה לעילוי נפש, רוח, נשמה של שלמה בן רבקה, של גבריאל בן רבקה, לעילוי נפש, רוח, נשמה של לינה שרה בת גבריאלה, ולהצלחת כל עם ישראל. אמן. שקדוש ברוך הוא בכל מקום שהם יוציא אותנו, יאיר עלינו באורו עם כל החושך הגדול, כי הנה החושך יכסה ארץ וערפל לאומים, אבל ועלייך יזרח השם. האדם כל החיים שלו נמצא, הכל נראה מעורפל. כשהכל נראה מעורפל, אדם לא יודע אם הוא נמצא בסלון, בפרוזדור, בחדר, אבל כשאדם יש אור, זה לא שהוא נמצא במקום אחר, זה שהוא יודע איפה הוא נמצא ולאחד הוא צריך ללכת. אז שהקדוש ברוך הוא יאיר לנו את העיניים, שנבין איך כל דבר הוא מאיתו יתברך, וכל דבר יש לו תיקון ויש לו בחינות מסוימות, וצריכים להתחזק באמונה. אני אתחיל, אני רוצה לדבר על קדושת הדיבור. רש"י אומר, תחילת הפרשה, אומר נקודה כללית. למה נסמכה פרשת מרגלים לפרשת מרים? מרים הנביאה, סיימנו פרשת בעלותיך עם הסיפור של מרים, מרים הנביאה שדיברה באחיה. היא הצדקת שאהבה את אח שלה, שהצילה אותו, שבזכותה הוא בא לעולם. היא דיברה על אח שלה מתוך מטרה של שלום בית. ואף על פי כן לקתה ונצטרה ונטמעה והייתה שבעת ימים מחוץ למחנה. מי שמדבר כדי להרע לחברו על אחת כמה וכמה, שזה נורא ואיום. ולפי שלקתה לזכי דיבה שדיברה באחיה, הורשעים הללו ראו ולא לקחו מוסר. לא לקחו מוסר. הדבר הזה של רש"י הוא מזעזע. הפשט ברש"י, שלמה הם רשעים? חוץ ממה שהם עשו, שהם ראו ולא לקחו מוסר. לקחת, להסתכל בחיים, ללכת ביומיום, בלי התבוננות, זה רשע. זה רשע, אומר הרמב״ם, מי שרואה צרות על הכלל ולא חוזר בתשובה, אומר הרמב״ם, הוא אכזרי. הוא אכזר, הוא לא חוזר בתשובה, הוא אכזר. הוא רואה צרות על עם ישראל, הוא לא מתנותן לבו לשוב, הוא אכזר. אומר לך רש"י, אדם שרואה צדקת כמו מרים, פתאום מצורעת. והוא רואה קיבלה צרעת, והוא רואה את הסובלת ובוכה וכואבת. אל נא תהי כמת, אשר נאכל חצי בשרו. אתה רואה את מרים הנביאה, זו שלקחה את הטוב, ושכל אנשים יצאו אחריה בתופים ובמחולות. אתה רואה את כולם מצורעת, לא יכולה לזוז, כאבים, פצעים נוראים. וכשאתה רואה אותה, אתה לא מקבל על עצמך לשמור על הפה ועל הלשון? אתה רשע! איך אומר רש"י? ולכן הורשעים הללו ראו ולא לקחו מוסר. אדם שלא לוקח מוסר, לא מייסר עצמו, מה זה ולא לקחו? אומר רבנו הרמח"ל, מוסר צריך לקחת. לקחת מוסר, זה לקח. מה זה לקח? אומר לך הקדוש ברוך הוא, כלקח טוב נתתי לכם. מה זה לקח? זה שאחרי שלמדת, אתה לוקח את הדברים ללב. לימוד בלי לקיחה הוא כלום. אתה לא קורא איזה סיפור יפה, ספר, נקודות יפות. קראתי, יפה, קראתי, מרדיק, איך מדבר הרב הזה, חבל על הזמן. מה זה שווה איך מדבר? לקחת מוסר או לא לקחת? זה מה שאומר, לקחת, לא לקחו מוסר, צריך לקחת, לייסר את הנפש. עם מה שאני רואה.
ולכן הנזיר, למה הנזיר הוא קדוש? כי הוא ראה סוטה בקלקולה. וזה זרזע אותו כל כך עד שהוא אמר, יזיר עצמו מן היין. אז לכן הוא קדוש. זה איש קדוש. איש קדוש זה אדם שרואה מה שקורה, וישר מסיק מסקנות. זה נקודה ראשונה שאדם צריך לתת לב אליה. כמו שאומר הרמב"ן, באיגרת הרמב"ן, כשאתה מחזיר את הספר למקומו, תגיד מה אני יכול לקיים מה שלמדתי. לא משנה, בכל לימוד. למדת הלכה, למדת גמרא, למדת מדרש. איך אני נהיה יותר בן אדם ממה שלמדתי? טוב. עכשיו אני רוצה לעמוד על נקודה נפלאות הדיבור. אני גם אקשר את זה עם מרים, אתם תראו, זה פלא פלאות. רש"י בא לפרש את המילה של הפסוק השני, המילים הראשונות, שלח לך אנשים. אומר לך רש"י, לדעתך, לדעתך. רבי יעקב אומר, להנאתך, לטובתך, רבי יעקב בחסרה. אני איני מצווה לך. אם תרצה, שלח. לפי שבאו ישראל, ואמרו, נשלחה אנשים לפנינו, הפגם הראשון, למה תדעו לכם, למה כל עם ישראל נענש בחטא המרגלים? הוא יגידו, מה אתה רוצה? מה, אתה לא רוצה שתאמין להם? הלו, מינית אותם, אתה מינית אותם, למה? משה רבנו אומר, לכו, תטו עולם את הארץ. 10 מתוך 12 אומרים, הארץ מסוכנת. למה אתה רוצה שלא יאמינו? הלו, בכל דין תורה אנחנו הולכים אחרי הרוב, אתה שלחת אותם משה, שלחת אותם שיגידו לנו, והם אומרים מסוכן, לא ללכת. מה אתה כועס עלינו, הקדוש ברוך הוא? העונש, הפגם של עם ישראל, לא היה בגלל שהאמינו למרגלים, בגלל ששלחו את המרגלים. פה התחיל הפגם, אתה לא מאמין בשם, נותן לך ארץ חמדה. כמו בן אדם, יבוא מישהו יגיד לו, אני נותן לך טבעת יהלום. הוא מסתכל, אומר, אני צריך לשאול אם זה יהלום, אולי זה זרקונים. תגיד לי, אני לא חייב לך כלום. אני בא ונותן לך, אומר לך שאני אוהב אותך מאהבה, אתה פוגע בי! אתה לא מאמין בי? אתה לא מאמין שאני יכול לתת לך יהלום, שאני אוהב אותך עד כדי כך? מה אתה הולך? איזה בושה, אני אומר לך שזה זהב. 24 קרט, הוא הולך לצורף מול הבן אדם שנתן לו, תגיד לי, זה אמת מה שהוא אמר? תגיד לי, כשאני רואה דבר כזה, אני מתחרד על מה שאני רציתי לתת. מה זה? בורא עולם אומר לך, אני אתן לך מתנה, ארץ זבת חלב ודבש. אתה לא מאמין? זה הפגם באמונה של כל עם ישראל. לכן אמר הרומך רש"י, משה נמלך בשכינה, אמר הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי להם שהיא טובה, שנאמר, אלה אתכם מעוני מצרים, אל ארץ זבת חלב ודבש. ואתם אומרים, שלח לנו מלאכים ויתורו את הארץ, חייהם, שאני נותן להם מקום לטעות בדברי המרגלים למען לא ירשוע. עכשיו שזלזלתם, אני אעשה הכל שלא תקבלו. אני אעשה הכל שזה יתפספס לכם. רציתי לתת מלב שלם, מלב אוהב. פגעתם לי בפגיעה הכי קשה. מי אמר שזה ארץ טובה? פה הפגם, גם האמונה מתחיל פה. לפיכך, עכשיו שאחרי שקראנו את רש"י הזה, והבנו אותו, קראנו אותו על בוריו, אז אני מתפלא, פלא עצום, פסוק ג' גם רש"י התקשה, אני אסביר לכם תכף, וישלח אותם משה ממדבר פרן, על פי השם, כולם אנשים, ראשי בני ישראל המה, על פי השם אומר רש"י, מה היה קשה לרש"י, מה זה על פי השם? לפי הדרשה שרש"י דרש בפסוק הראשון, הקודם לא, שלח לך, אתה תשלח, אבל אני לא מסכים, אז מה זה על פי השם, אם השם לא רצה? הוא אומר, אני לא רוצה, אתה רוצה. אז למה זה, מה זה על פי השם? אז הוא אומר, ברשותו שלא יקרה בן ידו. של הקדוש ברוך הוא, אני מסכים. זה לא שאני אומר, תשלח, אני מסכים. זה דחוק. אבל רש"י היה חייב להידחק, משום שהדרשה ששלח לך, היא נראית לו הדרשה העיקרית. הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מעכב, אתם רוצים? זה הבחירה החופשית, אסור לי לעכב.
יש דרגות בבחינה, בבחירה. רגע. אני רוצה להסביר בסייעתא דשמיא את העל פי השם. ככה לא תהיה סתירה. להסביר את זה בהסבר מרווח. אני אתן כמה הקדמות. מה זה דיבור? מה זה על פי השם? בספר יצירה כתוב שהדיבור שבורא העולם ברא את הדיבור, הוא חיבר את הפה עם הנפש. הפה שייך לנפש. יש חלקים שייכים לרוח, לנשמה. הפה זה נפש. רבנו מרחיב בזה בליקוטי מוהר"ן, אומר נפשי יצא בדברו. הנפש יוצאת ומביעה את עצמה על ידי דיבור. למה אילם, חירש אילם, לא מצטרף למניין? משום שאין לו כוח המדבר, אין לו בחינת נפש. בחינת נפש היא לא שלמה אצלו. למה אומרים השם ישמור על אדם שהוא שותה, קוראים לו חולה נפש? הדיבור שלו מעוות, מבולבל. אין לו אפשרות להביע. הכוח שבורא עולם יצר באדם להביע את עצמו, זה על פי אותו כוח שבורא עולם ברא את העולם. הגילוי, זאת אומרת הצמצום, מהבחינה של אין סוף, מבחינת יצירת והוויית העולמות, היה על ידי אמירת דייקה, על ידי דיבור. ברוך שאמר והיה העולם. והיות ובורא עולם יצר בצורה כזאת, מהאין סוף הצטמצם על ידי דיבור, כך גם האדם בחייו, כל הפעולות שלו, של גילוי הנפש, של להוציא שורשים נעלמים, להוציא אותם החוצה, יהיה על ידי דיבור. כבחינה של מעלה, כך בחינה. בורא עולם בבריאה, בעצם הבריאה יצר לנו בעצם את הכיוון, איך אנחנו צריכים לפעול. מה שאנחנו מסתכלים, מה שהקדוש ברוך הוא רצה שנדע את סדר הבריאה בעולמות, זה כדי שנבין אנחנו איך לפעול. לכן, אחרת, למה מספרים לנו? נגיד, נברא אדם, אנחנו לא מספרים לך מה קרה לפניכם. כמו שף, הוא לא יגלה לכולם איך הוא עושה קונדיטור, איך הוא עושה את העוגה. למה הוא צריך להגיד מתי נברא זה, מתי נברא זה? נברא את הביום, אני אל תשאל שאלות. לא. רצה הקדוש ברוך הוא שהאדם ידע מה קדם למה, כי כל אחד מהדברים בבריאה הוא מסמל דברים באדם, התנהגות, 10 ספירות, 10 מאמרות, כמו שאומרים הגאונים. אבל העיקר הכל, הכלל הגדול, זה הפה. הפה הוא דיבור, הוא כוח עצום. שבת קודש היא גם מבחינת פה. היא השלמת הדיבור, כמו שחז"ל דרשו, שבת ויהי נפש. מוצאי שבת אין ויהי נפש, זה ויהי נפש. ויהי לנפש, עבדה נפש. זאת אומרת, אוי לה לנפש, היא איבדה. ולכן, איך מקדשים שבת? איך אדם יוצא ידי חובת קידוש מן התורה? בדיבור, לא ביין. היין זה מדרבנן. אדם יצא ידי חובת קידוש בתפילה, שאמר אתה קידשת את יום השביעי, ויכולו השמיים והארץ וכל דבר, או שאמר קבלת שבת, קיבל שבת על עצמו בדיבור. היות בשבת, סיום האמירה, שבת יש בה את מהות הדיבור בצורה מופלאה. שבת זה רק עולמות של דיבור, לא עולם של עשייה, שמחזק את הדיבור, שהוא חוזר לשורש של הצמצום של האינסוף שהתחיל באמירה. זאת אומרת, זה מתחיל ומסתיים באמירה. הגמרא מסכת שבת, דף קי"ג, אומרת שאסור לאדם בשבת לדבר דיבורי חול, כמו שאמר הנביא ישעיה, אנחנו אומרים את זה בשבת בבוקר, אם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי, קראת לקדוש השם מכובד, וכיבדתו מעשות דרכיך, נמצוא חפצך, ודבר דבר, של אמרו, מה זה ודבר דבר? לא תדבר את הדבר. נמצוא, מי? לא, זה לא, זה בשלילה. ודבר דבר? זה לא לדבר דבר. מה זה לא לדבר? איזה דיבור לא לדבר, אומרת הגמרא? לא לדבר דיבור של חול. כשאנחנו אומרים דיבור של חול, מה אנחנו חושבים ישר? אדם בעל מלאכה, בימים ההם חקלאים. חקלאי לא יגיד בשבת, יסתובב בשדה שלו, עם הבן שלו, עם החבר, יגיד, יום ראשון אני אביא פה, אני אוריד מפה את הגזם, יום זה אני אעשה ככה, אני אדשן, אני אקצור, אני אזרע.
זה בפשטות, דיבור של חול. תוספות שם מביא הרבי שמעון בר יוחאי, שהיה מכבד את אמא שלו, אין לתאר ואין לשער. אין לתאר ואין לשער כבוד שרבי שמעון בר יוחאי כיבד את אמא שלו ואבא שלו. פעם אחת, אומר התוספות, מביא מדרש, ככה בזוהר, שמע את אמא שלו מדברת, מדברת על תכשיטים, על שיחה גרידה, שיחת חולין, מה שאנחנו אומרים. צעק, שבת היום! שמע אמא ושתקה. מה התוספות מחדש? התוספות מחדש, אל תבין שמה שהגמרא אמרה, ודבר דבר שלא יהיה דיבורך בשבת כדיבורך בחול. כל הדיבור שאתה מדבר בשבת צריך להיות קדוש, לא שלך למלאכה בכלל. וזה התוספות רוצה לחדד בשם המדרש, שלא הכוונה שלא תדבר ביזנס. לא, אל תדבר בכלל דברים שלא נוגעים לשם יתברך. אור החיים הקדוש, אני מדבר ערבית. ביום שבת קודש, מתפילת שבת, ועד צאת שבת מדבר רק בלשון הקודש. רק בלשון הקודש, משום קדושת היום. לא דיבר מילה בערבית, אישה שלו לא דיברה ערבית, הרבנית שלו. הוא לא אומר בערבית, תביא לי את הלחם, תביא לי את המלח, בעברית. תחשבו, זה קשה. תחשבו, נשים לא למדו פעם, לא ב... גם אדם אמריקאי, צרפתי, פתאום יום שבת, הוא אומר לי, ישנו נכנס, אם מדבר את הצרפתית, הוא עונה לו בעברית. לשון הקודש. משום קדושת שבת. קדושת הפה, רוממות הפה. בפסוק הזה מאוד מעניין, של הנביא ישעיה, של אם תשיב משבת רגליך, איך הוא מסיים? הוא מבטיח לך הבטחות, כי פי אדוני דיבר. הוא מזכיר את הפה השם ומשייך אותו לדיבור שלנו. פי השם דיבר אצלנו. בפסוקים קודם לכן, הנביא ישעיה אומר דבר פלא. האומנם אלם תדברון, צדק תדברון. אומרת הגמרא, מה זה אלם תדברון? אדם שרוצה לחיות טוב בעולם הזה, ילמד להיות כאלם. אלם זה לא פסיבי, זה אקטיבי. לשתוק. היום בדור שלנו השתיקה זה יותר חזק מדיבור. כמו שאומרת הגמרא, מילה בסלע שתיקותא בתרי. זה פעולה של שתיקה. להתאפק, לא לדבר. אני רוצה לומר משהו. אומרת הגמרא, האומנם אלם תדברון? אם כך אדם ישתוק כל הזמן, אפילו בדברי תורה, התלמוד לומר, צדק תדברון. לא, דברו בתורה, שזה צדק תדברון. במי לדעלמה? אילם תדברון. תהיו אילמים. ועל זה ממשיך הנביא ישעיה ואומר, סיים את הדיבור כי פי השם דיבר. צריך לדעת שהנביאים כל כוחם הוא הדיבור. לטוע שמיים ולסוד ארץ, בפה שלהם הורסים, בונים, הכל. נביא לגויים שמתיך. הגמרא בבבא בתרא נכנס לדיון מאוד מעניין. מי גדול כוחו ממי בנביאים? אז אומרת הגמרא, פלא, אנשים לא יודעים את זה, אבל אומרת הגמרא, הנביא הראשון אשר ידעו השם פנים אל פנים, שהשיג הכי הרבה במראות הנבואה, זה משה רבנו עליו השלום. ומי זה הנביא השני? לא יהושע בן נון, לא שמואל הנביא. מי הנביא השני? ישעיה. ישעיה, אומרת הגמרא, ישעיה. הנביא ישעיה הוא השני בנבואה למשה רבנו עליו השלום. מה הכוונה? תגיד לי, כל הדיבורים האחרים של הנביאים לא אמת? ודאי אמת. אז מה זה משנה? מי יותר גדול ממי? אם זה דיבור של השם, מה זה אכפת? אם דיבר אותו חגי, זכריה, מלאכי, משה, ישעיה, יהושע, שמואל, מה זה משנה? הגדולה של נביא היא מתבטאת בדבר אחר.
אדם מדבר בחיים שלו, הוא מדבר מכלול של דברים. מכלול. אצל הפוליטיקאים הם אומרים דבר והיפוכו. מכלול. מכלול, מכלול, מכלול. ומה אתה צריך לעשות? אתה מכל המלל והמדמנה שנשפחו מהפה של האדם, אתה צריך לברור את הדיבורים הטובים. אז אתה צריך ללקט, כמלקט שיבולים, כמחפש יהלומים. אדם מדבר, תחשבו, אדם מדבר במהלך היום שלו, מאז שהוא קם בבוקר, עד הלילה, כמה מדבר, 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 מדבר. עכשיו אם תראה כמה דיבורים של תועלת ודיבורים טהורים וקדושים ובונים ועושים טוב לעולם, יש במה שאמרת כל היום. אמרת במהלך היום, אם תשימו, אם תחשבו, לא יודע כמה, תלוי בצורה של האנשים שמדברים, תלוי אם הוא נשוי, או שהוא בודד בבית, או ש... יכול לדבר 10,000 מילים ביום, אני חושב. כן? הוא לא מדבר. יש כאלה שמדברים עם עצמם, כשהם לא מצליחים לדבר עם אחרים. היום אפשר לדבר בהתכתבויות. אז אדם מדבר הרבה. אם אדם יחשוב, הלוואי שהייתה אפליקציה כזאת, שהייתה סופרת ומונה ומחשבת, ואומרת לבן אדם, מתוך 10,000 מילים שדיברת, 9,989, לא, זה שטויות, אמרת 11 טוב, כי אמרת 5 אמן ענית ברוך השם. בשעה הקדיש דיברת, ואמרת לילד שלך, תצליח, אני אוהב אותך, וזה שימח אותו, כל השאר דיברת לשון הרע, זה מבהיל. אם אדם יעשה בירור של המילים, זה מבהיל. כמה רע הוציא וכמה טוב הוציא בפה שלו. ומה זה צדיקים? אחד כמו משה רבנו, זה 100% מלל כשר. טהור. ישעיה, זה אחריו. ואומר עכשיו אני אגיד לכם סוד. חז"ל אומרים שאין נבואה. מאז שנחרב בית המקדש אין נבואה. אומרת הגמרא, אתה רוצה נבואה? אתה תמצא אותה אצל קטנים או אצל שוטים. ניתנה נבואה, ניתנה נבואה מן הנביאים וניתנה לשוטים. למה ניתנה נבואה מן הנביאים? כי הנביאים, הרי בעוון שנאת חינם, מדברים סתם. אי אפשר לאדם להינבא אם הפה שלו לא טהור בתכלית. ולכן, תיקח תינוק, כל הדיבור שלו הוא מבולבל. הוא לא, אין לו סדר בדיבור, הוא מקדים ראשון לאחרון לראשון. פתאום הוא מדבר איתך משנה סדורה. אתה יודע? יקרה כך וכך. מבהיל שילד אומר לך דבר כזה, נבואה בפיו. למה? כי לראשונה יוצא מפיו דיבור מסודר. ולכן, כשקטן אומר לך דבר כזה, זה נבואה. או שוטה, כל הדיבור שלו בבלבול. פתאום, הוא מדבר איתך דבר, אומר, פלא. אז יום הלכתי ברחוב, ראיתי זוג צעיר עם אשתי, היינו זוג צעיר. אנחנו ראינו שוטה, עומד בפינה של הרחוב. פתאום הוא ראה אותי עם אשתי, הוא בא אליי, התחיל לצעוק לי. רואים שהוא אולי היה... מזל טוב! אשתך בהיריון. אשתך יש לה בן, ככה הוא צועק לי. היינו מאוד נרוחים, לא ידענו כלום. אחרי זה התברר שבהיריון של בן, כן. למה? נזרק נבואה לתוך פיו. כשיש לו דיבור נורמלי שיוצא מהפה, זה רק נבואה. משום שאין לו דיבור אחר. אז אני יודע שזה נבואה, אז אצל הצדיק, כל הדיבור שלו מבורר. ועל זה העניין מסיים הנביא ישעיה, כי פי השם דיבר. פי צדק, הפיו של הצדיק כפי שכינה. אומר הזוהר הקדוש בחלק ג' דף ר' א', שרב פנחס, ופנחס בן יאיר, שמע את חתנו רבי שמעון בר יוחאי, מדבר דברי תורה, לקח אותו ונשק, ואומר, אני מנשק את פי השם! ככה הוא אמר. רבי שמעון בר יוחאי לא היה פוסק את לימודו אפילו לא לקריאת שמע ולתפילה. כל כך הוא מייחד ייחודים. הפה, מה התכלית של הפה? התכלית של הפה
זה להבין. אדם מייחס תמיד מעשים גדולים להשם יתברך. אתה אומר לו, בנית בית, אומר, לא, לא אני, השם יתברך עזר לי, ברוך השם. אתה הצלחת, בנית מסחר, לא, לא אני, השם יתברך. כשהוא מדבר, כל כך קל נעשה עניין של דיבור, שהוא לא מבין שהשם יתברך מדבר מתוך פיו. מי נותן לך את הכוח לנענע את הלשון? וכל מוצאות הפה, השפתיים, השיניים, הלשון, החייך, הגרון, אתה מדבר, מוציא קולות, אוויר, יוצר מילים, זה בורא עולם נותן לך. בורא עולם בתוכך! מה אתה עושה עם הכוח הזה? מה אתה עושה? מדבר לכלוך נגדו? בכוח שהוא נתן לך. רב צדוק הכהן מלובלין מביא בשם רבי אלימלך מליז'נסק, בנועם אלימלך. שמהו תכלית התפילה? למה הצדיקים, התפילה שלהם עולה לשמיים, מתקבלת? מה ההבדל בתפילה של הצדיק לתפילה של אדם רגיל? כשהצדיק מקשר עצמו לשם יתברך, הוא לא מתפלל לשם, זה השם מתפלל בתוכו לשם. וזה מה שאומר, אומר רבי אלימלך, כתוב בגמרא, מניין שהקדוש ברוך הוא מתפלל, שנאמר, ושימחתים בבית תפילתי, ואהבתים אל הר קודשי, ושימחתים בבית תפילתי, תפילתם לא נאמר. הקדוש ברוך הוא צריך לומר בבית תפילתם, אני אביא אותם לבתי כנסת שלהם. למה אמר? בבית תפילתי, בבית של התפילה שלי. מכאן שהקדוש ברוך הוא גם מתפלל. אומר רבי אלימלך, איך הוא מתפלל לשם? מה אומרת רבי ישמעאל כהן גדול, ראה את הקדוש ברוך הוא, מתפלל. אבל מה הוא מתפלל? אומר רבי אלימלך, כשאתה אומר מודה אני לפניך, תחשוב, אבא שבשמיים, אתה נותן לי את הכוח לומר, אז אני אומר בשמך מודה אני לפניך. ואז הקדוש ברוך הוא מוצא את השבח שלו, כביכול על ידי דיבור שלו. הדיבור של השם יתברך יוצא, האמירה שלו יוצאת דרכך. ולכן הצדיק זה עניין של, של צדיק גוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים, כי זה הפה שלו, כביכול. אין לו חציצה. בינו לבין בורא עולם אין שום חציצה. אין שום דבר. הקשקוש של הרוח שמקשקשת בתוכי, היא רוח השם. רוח השם דיבר בפי, ומילתו הלשוני, אומר הנביא. זה לא דיבור שלי. וזה העניין של דיבור של השכינה, של צדיק, המגיד. המגיד משרים אומר כל הזמן לרבי יוסף קארו. רבי יוסף קארו זכה לגילוי של מלאך. משום שרבי יוסף קארו, מרן, הבית יוסף, כאב לו על צער השכינה והוא היה לומד תורה, כדי לשמח את השכינה כל הזמן, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני מקשר כל דיבור ודיבור שלי איתך, כאילו אתה אומר אותו. ופתאום בליל שבועות, אומר רבי שלמה אלקבץ, בעל אחד דודי, ישב החסיד עמנו, רבי יוסף קארו. היינו לומדים, חידש להם את הלילה, רבי יוסף קארו. לא היינו נוהגים אז, עד אז, לא היינו נוהגים להיות ערניים בליל שבועות. מאוד מעניין. מתי היו אנשים ערים? כמו שכתוב בשולחן ערוך. בפסח, שביעי של פסח. קצת לא שענה רבה. שבועות בכלל לא נזכר. מתי? נזכר בשולחן ערוך להיות ערב בשביעי של פסח, שם הרמז. אבל לא מוזכר. ורבי יוסף קארו חידש את זה, וכתוב גם רבנו הארי, על פי מה שמובר בזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי אמר שהיו ישנים והיה צריך לעורר אותם, אז לכן אנחנו ערים כל הלילה, אבל... לפני כמה שנים זה היה? 500 שנה. רבי יוסף קארו חיזק את העניין הזה של הלימוד, התחילו באדריאנופול, בעיר, בטורקיה, איפה שהיו גרים בעל אחד דודי, בשולחן ערוך אומר החסיד, קיבץ את כולם, הוא היה דיין שמה, כבר החברים שלו מאז היה לך דודי, רבי שלמה אלקבץ ועוד צדיקים, ואמר להם, כולכם אני רוצה שתבואו ללמוד היום. מה, יום טוב, אכלנו, שבועות, אין לנו מחר... לא, כולם פה. ורק התחיל לגרוס את המשניות בעל פה, היה לומד כל יום רבי יוסף קארו, 18 פרקים של משניות. 18 פרקים. הידע את הכל משניות בעל פה. אומר ראשית חוכמה, רבנו אליהו דוידש, מי שיודע, מי שלומד רגיל בשישה, סדרי משנה, גם אם הוא לא מבין, משנן אותם, לעולם לא יראה פני גיהינום. פני גיהינום. לא יקנה. משנה אותיות נשמה. אפילו אם אדם לא מבין, יקרא משניות, זה מתאר. תיק. יותר, מבחינה עוד יותר.
זה כל מהות התורה שבעל פה, יש בה בכל זאת הבנה. גם זוהר אומר אחידה, יקרא ואפילו לא ידע מה יקרא אמר. אפילו לא יודע יקרא. משניות, משניה זה שינון, זה התורה שבעל פה. שבעבורה קראת השם ברית עם ישראל, לא קראתי עמכם ברית אלא על דברים שבעל פה, כי בעבור הדברים האלה, דיבור. אז כשאדם הוא מתחבר לשכינה, אז יצא קול מפיו, מדבר, מבהיל, אני המשנה, מיום שנהרב את המקדש, לא היה נחת לקדוש ברוך הוא בעולמו, כמו השעה הזאת ששאתם מקשרים ומייחדים, והבטיח הבטחות עצומות, כולכם תזכו לעלות לארץ ישראל. וכשראו את זה, למחרת בבוקר סיפרו את זה בעיר. כל האנשים בעיר הפצירו ברבי יוסף קארו, גם בלילה השני של השבוע לעשות את אותו לימוד. ואז כולם קיבלו ברכה, גם בלילה השני. ועלו, כל הפמליה עם רבי יוסף קארו, ועשו מצפת עיר של תורה, וזכו, ורבי יוסף קארו אמר לו, המלאך, אתה תזכה מה שלא יזכו אף אחד, שהפסקי תורה שלך ייכנסו עד ביד משיח תזכנו. אף אחד לא יזוז בשולחן ארוך. כל זה בזכות ההתקשרות שלו עם השם יתברך, והמלאך, מי שמסתכל מגיד משרים, כל הזמן מוכיח אותו, אומר לו, היום דיברת דברים בטלים, לא ייחדת מספיק. אם אדם מקדש את פיו, פה קדוש, זוכה לפלאי פלאות. רבי אלחנן וסרמן מספר על הפה הקדוש של החפץ חיים, אומר שהחפץ חיים בדיבור הוציא דיבוקים, בלי להוציא שמות קדושים, בלי השבעות, בלי כלום. אם אני קדוש, תסתלק מכאן. ככה אתה אומר עליו שאני קדוש? היה מבחינת צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. כל מה שהוא אומר, אבא שלי סיפר לי, היה בשכונת נווה יעקב, אני זוכר, היה הרב דברשווילי. הרב דברשווילי היה יהודי גרוזיני, שלמד בוולוז'ין. פלא, אה? אתם מתפלאים, נכון? יהודי מגרוזיה, ישיבת וולוז'ין, הייתה אוספת כסף בבוכרה ובגרוזיה, בטשקנט. אבא של הרב קוק היה שדר של ישיבת וולוז'ין. היה אוסף כסף לוולוז'ין. ושלחו, אמרו להם, אנחנו רוצים שתכשירו לנו רבנים. והרב דברשווילי הזה, אני זוכר אותו, בגלל ילד התברכתי ממנו, היה בגיל 100 ומשהו. הוא ליווה את רבי חיים סולובייצ'יק במלחמת העולם הראשונה, היה ישן עם רב חיים במיטה, והוא למד אצל החפץ חיים. והוא היה אומר תמיד, אבא שלי זכה ללמוד איתו חברותא, והוא היה אומר לאבא, ואבא שיהיה בריא תמיד אומר לי את זה בשם החפץ חיים. השותה מים לצמאו, מברך שהכל נהיה בדברו. רבי חנינא אומר, בורא נפשות רבות. היה אומר החפץ חיים, מי ששותה את התורה כמו מים לצמאו, אדם שהוא צמא באמת, שום דבר לא ירווה אותו חוץ ממים. תביא לו וויסקי יקר, הוא לא רוצה. תביא לו קולה, לא, הוא לא רוצה, הוא רוצה מים. מים, את ההרגשה של המים המרווים. אם אדם, יש לו את הצמא לתורה, מים לצמאו, ככה הוא שותה תורה, אם הוא מברך מישהו, שהכל נהיה בדברו. רבי חנינא אומר, מה? רק זה, שהכל נהיה בדברו. בורא נפשות רבות, יכול להחיות מתים. ככה פירש רבנו החפץ חיים. ככה הרב דברשווילי, זכרונו לברכה, תלמידו של החפץ חיים היה אומר תמיד בשמו. אז אני ראיתי אותו, כן? ודאי ראיתי אותו, התברכתי ממנו בתור ילד. מה? הוא היה בגיל, כשאני הייתי ילד קטן, הוא היה בגיל 100 ומשהו. החפץ חיים נפטר בתפרש צדיק ת', לא לפני הרבה שנים, לפני 82 שנה. כן, הוא למד אצל החפץ חיים, היה תלמיד מובהק שלו. כל דיבור שלו. תלמידי החפץ חיים כולם שמרו על הדיבור. החפץ חיים אמר, אין בזה סודות חוכמות. מי שלא מדבר לשון הרע יחיה המחירים. אין, דוד המלך לא שקרן. נצור לשונך מרע. מי האיש חפץ חיים אוהב ימים? נצור לשונך מרע. אין בזה סודות, זה דברים שכתובים. התורה לא שקר. התורה לא שקר, יש לה כיסוי, כל מילה. זה... על כל פנים, קדושת הדיבור. הדיבור הוא קודש, ולכן רבי פנחס בן יאיר נשק את רבי שמעון בפה. אמר, אני נושק פה שכינה. עכשיו שתבינו.
הפה, כפי שהסברנו, זה נפש. אני אקשר לכם כמה דברים בפרשה, עכשיו שהסברנו כמה דברים, נבין את הנקודה. משה רבנו עליו השלום, מבין כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, לך תשלח, אני לא רוצה שילכו. משה רבנו קורא למרגלים ואומר להם, כדי שלא תחטאו, אני מבקש מכם שהדיבור שלכם יהיה על פי השם. שתבינו, לפני, שתבינו שמה שאתם הולכים לראות, אני מבקש מכם שתזכרו כל רגע לא להסיח דעת, שבורא העולם בעצם נותן לכם את הכוח לדבר. תיזהרו שלא לא תשתמשו בכוח שאבא שבשמיים נותן לכם לדבר נגדו. ולכן וישלח אותם משה על פי השם. אמר להם, התנאי הראשון שהשליחות שלכם תחזיק מעמד, זה שזה יהיה על פי השם. כי אם חלילה וחס תפגמו בעל פי השם, אתם תעשו קטסטרופה איומה ונוראה לעם ישראל, לדורי דורם. ולכן באמת זה לא סתירה. נכון, רש"י צודק. זה לא היה על פי השם. אז בהתחלה לא אמר, אני אין לי מצווה לך. אבל כשמשה שלח אותם, וישלח אותם משה, היות והקדוש ברוך הוא אמר למשה, שלח לך אנשים, משה נבהל מאוד, ולכן כשהוא שלח אותם, מה אמר להם? תזכרו, לא לשחרר את השם מהפה שלכם. על פי השם, על פי השם. ומה הוא עשה כדי לעזור להם? נתן להם נשמות של שבטים לעזור להם, כמו שאומר רבנו הארי, נתן לכל אחד מהשבטים, עיבר בו נשמות. עכשיו תסתכלו עוד דבר פלא עצום, שזכיתי לזה הבוקר, תראו את הפרשה, ועבדי כלב עקב רוח אחרת הייתה עימו. אנחנו הסברנו שהפה זה בחינת נפש, נפשי יצא בדברו. כשהנפש שלך היא טהורה, אז אתה יכול לקבל רוח. כי הנפש היא כלי להכניס בתוכו את הרוח. והרוח הוא כלי להכניס בתוכו את הנשמה. והנשמה היא כלי לחיה, והחיה היא כלי ליחידה. הקדוש ברוך הוא לא נותן דבר בלי כלי. אתה לא יכול לקחת דף ולשלוח בדואר אם לא תשים אותו במעטפה. לא יכול. אם אתה שם אותו, הוא מאבד את כל הערך של מכתב, זה כבר גלויה. מה זה גלויה? גלוי לכל העמים. למה גלויה נקראת גלויה? שהיא גלוי. זה כתב כתיבה גלויה, אתה לא יכול לכתוב שמה סודות, לא יכול לכתוב למישהו הקוד של החשבון בבנק, הוא כך וכך. אתה לא יכול, כי זה גלוי. וזה ההבדל בין גלויה לבין מכתב. עכשיו זה מעטפה, עטיפה, מעטפת. כלב בן יפונה שמר על הדיבור שלו בטהרה גמורה, ולכן זכה שנשארה בו הרוח של המקשקשת של אותו ראש שבט, של שבט יהודה, של יהודה נשארה בכלב בן יפונה. ולכן אומר, ועבדי כלב, רוח אחרת הייתה עם עולמה, כי הוא לא פגם בדיבור. וזה אומר רש"י, התפקיד שלנו ללכת ולראות מה זה, אבל הם ראו דברים, אני אסביר. מה היה הפגם? כשיהודי מסתכל על כל דבר בחיים, כל החושים שיש לנו, חוש הראייה, חוש השמיעה, חוש הדיבור, צריכים להסתכל בנקודה אחת בלבד. בורא עולם נתן לי את העיניים. מה הוא רוצה שאני אראה בהם? מה הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אראה בהם? לא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל. אני סיפרתי לכם, וכל פעם זה דורש חיזוק, אני כל פעם יש לי צמרמורת שאני נזכר בזה, היה צדיק יסוד עולם. זכיתי לשמוע ממנו תורה,
התברך מנו הראשון. רבי יהודה מועלם. רבי יהודה מועלם היה קורא לעצמו מעלם, מעלם. לא מועלם, אלא מעלם. מעלם זה מלמד. כן, מלמד. רבי יהודה מעלם היה יהודי מעיראק, היה קודש קודשים, הוא היה רב בישיבת פורת יוסף. רבי יהודה מעלם, זה פלא פלאות, אם אני אספר, זה דבר, אתם לא יכולים להאמין שאדם כזה שייך לדור הזה שלנו. אמר עליו רבי עזרא עתיה, ראש ישיבת פורת יוסף, שרבי יהודה מעלם, כל מה שלומד זה כמו רבי עקיבא איגר. איפה שהוא לומד, הוא ישר מכוון לרבי עקיבא איגר. הראש שלו זה רבי עקיבא איגר. עכשיו הוא, כמה פעמים הפסיד את הבית שלו, היה חותם, הוא היה כל כך בעל חסד, כל אברך שהיה צריך משכנתה, צריך ערבים, הולך אליו דופק אצלו בדלת בבית, חותם לו ערבות. כמה פעמים לקחו לו את הבית? אני פעם באתי לרבי יהודה מעלם, אשתו חשבה שאני באתי להחתים אותו על משכנתה. התחילה לצעוק, כבר כמה פעמים, אתה בא בשביל משכנתה? אמרתי לה, לא, אני בא בשביל חבדה, בשביל ללמוד ממנו תורה. הייתה פוחדת מסכנה, כמה פעמים ידע. זה היה רבי יהודה מעלם. אבל הוא הפסיד את הבית שלו, רבי יהודה מעלם, כמה פעמים, והיה ממשיך לחתום. ורבי יהודה מעלם היה הולך, תבינו איזה ענווה, איזה צניעות, כדי שאני אגיד לכם אחרי זה את המשפט, שתבינו ממי הוא יוצא, שהוא יוצא מפי כהן גדול בקדושה וכטהרה, שתבינו אותם. הוא לא רצה ללבוש בגד של רב המעיל של לובשים הרבנים, פרק. לא רצה. אבל בישיבה חייבו אותו, אמרו לו, אתה ראש ישיבה. אתה צריך לבוא עם הבגד הזה, אין מה לעשות. היה הולך, היום כולם לובשים. אבל הוא לא רוצה, אומר, אני איש פשוט. הלך עם חליפה קטעה, הולך עם שקית לפני שהוא הולך לישיבה, בכניסה לישיבה מוריד את החליפה הקצרה, שם את המעיל הזה, נכנס לישיבה. לפני שהוא יוצא מהישיבה, הוא עומד בדלת קערה, מוריד אותו, שם את החליפה הפשוטה שלו ויוצא החוצה. זה רבי יהודה מעלם. בקיצור, בפורת יוסף אין חופש. רבי יהודה צדקה היה אומר, חברת חשמל יוצאת לחופש? אם הגנרטורים, הם יכולים להרשות לעצמו לצאת לחופש? אין כזה דבר מתורה, הוא אומר. מי שעייף, ילך לנוח שבוע בבית. אתה עייף באמצע השנה, אבל אין דבר כזה, מה זה זמן לכולם לצאת? מה זה הנופש הזה? זה גויים הכניסו את זה. תלמד תורה כל השנה. ביום שאתה עייף פעם בשנה, פעמיים, שלוש, תבוא לרב, תגיד, בוא לרב, למדתי תורה, הראש שלי קצת ככה, אני זקוק כמה ימים ליד הים, לנשום אוויר צח, להחליף, איך אומרים, רעיונות. בסדר, תלך. זה תואר בנפש, נכון? אבל מה זה הזמן הזה? מה זה בין הזמנים? אין דבר כזה זמן פנוי מעבודת השם. אבל בפרת יוסף נותנים להם שבוע, כל הישיבה הולכת לצפון, ובזמן הזה בחודש אב, מי שרוצה. אני הזדמנתי איזה יום לפרת יוסף, זה היה ערב הזה. שאלתי מישהו, תגיד לי, יש איזה דרשה, אני רוצה לשמוע את הדברי תורה? אמר לי, רבי יהודה מעלם מדבר, אבל הוא מדבר דקה וחצי. שתי דקות. רצתי לבית מדרש, ואני לא יכול לשכוח את הדרשה הזאת של רבי יהודה מעלם. זה אחת מהדרשות שחקקו בי, חרט בי בנפש כל החיים. דיבורים פשוטים. הוא לא ציטט חז"ל, הוא לקח את הגמרא, נקרא את הגמרא ככה, הרים אותה ככה באוויר, ואמר לתלמידים, זכינו להסתכל בעיניים על האותיות הקדושות של הגמרא. וזכינו שהאותיות הקדושות של הגמרא חוזרות לעיניים שלנו ונכנסות לגוף שלנו. ואז הוא התחיל לבכות. אוי! למי שלכלך את העיניים בחוץ, איך הוא יכול להסתכל על הגמרא והתחיל לבכות? וזהו, סגר, אמר, אני מאחל לכולכם יציאה טובה ותחזרו עם עיניים קדושות שלא תתביישו אחרי זה להסתכל בגמרא. זה היה הדיבור שלו. עד היום אני כל פעם שאני חושב על זה עומדות לי השערות בכל הגוף. יראת השם, ההבנה הפשוטה והברורה שהעיניים שלי הם לא שלי, הם של השם. ואני צריך
להסתכל בהם דברים שהקדוש ברוך הוא רוצה שאני אסתכל. זה בלי הרבה חוכמות, בלי ליפות, בלי ליפייב, בלי סעיפים, בלי תצעיפים, בלי הוראת היתר, בלי כלום. הפה שלי, זה אבא שבשמיים שם לי אותו בפה. זה לא אני. בלעם צריך שהקדוש ברוך הוא יכה אותו כדי להרוג לו את החמור שלו ואת האתון כדי להגיד על פי השם. אם אדם מבין את זה, הכל קדוש. מרים הנביאה, היא למדה את עם ישראל שהקדוש ברוך הוא לא סובל תערובת של לכלוך בפה שלו. אין. ומרים שהיא קודש קודשים, היא נביאה. על דיבור הכי קל, היא הצטרה. משה רבנו, שהיה הפה שלו כשכינה ממש, כשאמר, אולי לא יאמינו לי, הן לא יאמינו לי, הצטרע. אגב, מרים הנביאה מראה לנו התורה, כשהיא נפטרה, ותמות שם מרים על פי השם. חזרה לפה של השם. נקייה, תאורה, קדושה, עליונה. אין לנו השגה בכלל, אנחנו לא יודעים מה זה מרים הנביאה. אנחנו זוכים להגיד בפה, מרים, משה, מדברים איתם כאילו, אנחנו קוראים את השמות שלהם כאילו, אומרים כל יום משה, אתה יודע מה זה משה בכלל? אין לנו הבנה בצדיקים, אין לנו הבנה בסטייפלר, אין לנו הבנה ברב שרבי, אין לנו הבנה בחזון איש, אין לנו הבנה בבן איש חי. אני לא מדבר על לפני 200 שנה, אני לא מדבר על החידה, על הבעל שם טוב, על הגמרא מווילנה, אני לא מדבר על רבי יוסף קארו, על הארי הקדוש, אני לא מדבר על הראשונים, אני לא מדבר על הגאונים, על הסבוראים, על האמוראים, על התנאים, על אנשי כנסת הגדולה, על הנביאים, על משה רבנו. אתם יודעים איפה אנחנו אוחזים? איזה מרחק. אבל גם בדור שלנו, יהודי יכול לזכות שהפה שלו יהיה קדוש וטהור, שכינה מדברת מתוך גרונו. אם כל דיבור, לפני כן הוא שואל את עצמו, האם אבא שבשמיים שמח בדיבור שלי או לא שמח? זה אומר הפסוק, וישלח אותם משה על פי השם. תיזהרו. אתם נכנסים לארץ ישראל, הם הכניסו את הרצון שלהם, את מה שהם רצו לראות, לא את מה שהשם רצה שיראו. השם, מה עשה להם? הרג להם. נתן מגפה בארץ ישראל שהענקים לא ישימו לב לחגבים הקטנים האלה שנראים כבני אדם. והם אמרו, ארץ אוכלת יושביה. מה אוכלת? זה לטובתכם, הלוויות האלה. הם רוצים לראות את זה. אדם שרוצה לראות, האדם הוא מראה. תדעו לכם. הבעל שם טוב אומר, מה שאתה רואה, פגמים בילד שלך, באשתך, בחבר שלך, זה הפגם שלך, באמת. זה מראה, הכל מראה. למה אני רואה? איזה יום בא אליי בן אדם אחד? אמר לי, הרב, יש לי טלפון, אני לא יודע מה היא כותבת, מה זה? אמרתי, אתה יודע למה אתה לא מאמין בה? כי אתה לא אדם נאמן. תדעו לכם. זה האמת. כשיש לבן אדם שאלות על השני, זה כי הוא עקום. אדם שהוא טהור לב, הוא לא מבין שיש רמאות. יעקב אבינו, למה לבן מרמה אותו? הוא כל כך טהור, שהוא לא יכול לקבל רמאות. יעקב איש טעם שלם. אחרי זה הוא צריך ללמוד את הרמאות. זה לא חלק ממנו. הוא אומר לו, רימיתני עשרת מונים. אחרי זה הוא אומר, אתה זה? אז הוא עושה. אבל זה לא שלו, זה לא ההנהגה שלו. ההנהגה שלו היא תום, היא תואר, תום ויושר יצאוני. האלוהים עשה את האדם ישר. בחינה של יושר, של טהרת לב, קדושה, עוצמה אדירה באדם, והאדם מחפש לו חשבונות רבים. אבל האדם הוא טהור, הוא טהור לב.
תינוק, כשתינוק מחייך, הוא מחייך. תינוק לא ידע לשקר. ילד לא ידע לשקר. הוא לא ידע לשקר, למה הוא לא ידע? כי הוא טהור. עדיין לא התלכלך מלכלוך העולם. לחשבן חשבונות, הוא טהור, הוא טעם. אתה אומר לו מה קרה, אומר לך מה קרה. מה זה, הוא לא יודע. עד שהאבא שלו לא לימד אותו לשקר, אמר לו, אל תגיד ככה, תגיד אחרת. האבא הרס את הילד, הרס את הנשמה באותו רגע. אפשר להגיד ככה? הוא ניסה, אמר פעם אחת רע שהלך לו. הוא משפר. האדם הוא טהור, הוא טהור. לאט לאט הוא פוגם, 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 מלכלך. עד שהנשמה שלו מתלכלכת. והאדם צריך, אפשר לעשות גם חזרה. כמו שכשאדם נגמל מסיגריה מהעישון, בימים הראשונים, יש לו את הריח של הסיגריה שמקשקשת בו עדיין. לאט לאט היא נמוגה והולכת, לאט לאט הריאות מתנקות. כך אדם בתורה, כך אדם בקדושה, יכול לתאר את עצמו. יש תיקון לכל דבר, אבל צריכים להאמין בזה ולא לפחד לדבר על גדלות האדם ואיפה אנחנו צריכים להיות. אנחנו צריכים להגיע לדרגה של על פי השם. שהפה שלנו הוא מדבר דברים שיעשו נחת לבורא יתברך שמו, ובעזרת השם, בזכות זה, נתקן את חטא המרגלים, נתקן תיקון גמור לפגמי הפה. הפה הרס אותנו. הפה הוא הדבר הכי נוראי. כשמסתכלים פה רואים את עומק השנאה. הבית נחרב על שנאה, הכל, רק הפה. על דיבורים, מה קורה בבתים? איך בתים מתפרקים? על דיבור, על דיבור, על דיבור. חברויות נהרסות, קהילות נחרבות, מלחמות אזרחים, על דיבור, על דיבור, על דיבור. והרי אני אומר, מה אמרתי? הוא לא מבין. דוד המלך אומר, שלמה המלך אומר, כמתלעלה, יורה חיצים, אומר, זרקת את החץ, מה? היה אחד בא, איזה יום לרב, אמר לו הרב, אני מדבר הרבה לשון הרע, אני יודע, זה חיסרון שלי. תן לי איזה טיפ. תן לי טיפ, שאני אתחיל לתקן את עצמי. אמר לו הרב, בסדר, אין בעיה. הרב לקח קרית מהבית של נוצות, אמר לו, תשמע, תעמוד בכניסה של הבית שלי, וכל 10 שניות תיקח נוצה ותזרוק. היה רוח, חורף. והוא מוציא, אחרי 6 שעות, גמר את הקרית. חזר לרב, אמר לו, עשיתי, זהו, עשיתי. אמר לו הרב, אתה יכול עכשיו לאסוף לי תוך שעה את הנוצות שפיזרת? אמר לו, זה לא שייך. אמר לו, קח מטטה. אמר לו, לא שייך, רב לכל הכיוונים. אמר לו, זה האדם בעל לשון הרע, מדבר, זורק פה דיבור, זורק שם דיבור, זורק פה, זורק פה, זורק פה. אני נחשפתי השבוע לסיפור, רק שתבינו, לפעמים אנשים, שתבינו מה זה ההשלכה של דיבור. התקשר אליי השבוע בן אדם, הוא רוצה לברר על שידוך לאיזה בן אדם. הוא אמר לי, עכשיו אני מכיר את הבחור, הבחור בן 20 וצעיר. הוא אמר לי, אני רוצה להציע לו מישהי בת 30, גרושה, עם ילד. אמרתי לו, אבל הוא צעיר. הוא אמר לי, לא, אבל אמרו לי שהוא מוכן. אני רציתי לדעת מה הבעיה שלו, ככה הוא שואל אותי. רציתי לדעת מה הבעיה שלו, באמת. הוא אמר לי, הפליא אותי, אבל תגיד לי, אתה מכיר אותו, מה הבעיה של הבחור? אני מתקשר לבחור הזה, אמר לו, תגיד לי, אני מכיר אותך כנורמטיבי, אתה מוכן לקחת גרושה עם ילדים? זה לא ש... הוא הזדעזע, עמד להתעלף. מה? אז אמרתי לו, תגיד לי, אז מאיפה יצא כזה דבר? הוא אומר לי, אני לא יודע, פתאום הוא התקשר אליי אחרי זה, אמר לי, תשמע. הוא אומר לי, אני בטירוף. הוא אומר, ישבתי איזה יום עם חברים בישיבה, עסק הצהריים. אמרתי, שלא תהיה לי מניעה להתחתן עם בחורה שהתחתנה והתגרשה, עם בחורה טובה, אני לא חושב שזה אמור להיות מניעה. כאילו, דיבר כאילו. הם הסיקו מסקנה שהוא מוכן לקחת גרושה, כבר הדברים הגיעו לשדכנים, שהוא מוכן, וכבר אומרים איזה בעיה יש לו. ואז הוא הזדעזע מסכן, הוא אומר לי, אי אפשר לדבר, אמרתי לו, כן, אי אפשר לדבר, נכון, אתה צודק. אי אפשר לדבר! בן אדם מה אמר? מסכן, אמר בשיחה עם חברים, אני לא רואה מניעה, אמר, למה מסכנה עם היא גרושה?
מה אמרו עליו כבר בחוץ? שהבחור הזה יש לו בעיה. כבר מתקשרים אליי לברך, לשאול מה הבעיה שלו. אתם מבינים כמה, מה זה הדיבור, כמה הוא יכול להזיק? הוא שמע את זה, הוא הזדעזע, אמר לי, הרב, אני לא יכול, אני אגזור על עצמי, תעשה מה שאתה רוצה, אבל שתבין את ההשלכות שיש לדיבור. איך דברים מתגלגלים, ומזה תבינו, כמה שאתם שומעים סיפורים על אנשים, כמה זה לא אמת, וכמה זה רחוק, רחוק, רחוק מהמקור. כמה, לא לתת אמון במה שאתם שומעים, אל תיתנו אף פעם אמון. גם אם מישהו יבוא יספר לכם פלוני אמר כך, יכול להגיד עד מחר שהוא אמר, הוא לא אמר כך, זה ברור שהוא לא אמר. מה, אתה לא מאמין לי? אוקיי, ממי שמעת את זה? אני שמעתי את זה מפלוני ששמע את זה ממנו. בוא נלך לפלוני, הוא אמר ככה? לא, הוא לא אמר בדיוק, אבל זה הוא התכוון. וזה עובר, ואחרי זה הוא התכוון, והוא התכוון. הדיבור הוא, ולכן אדם צריך להיזהר, לא לדבר, לא לדבר, לא לדבר. ילמד האדם עצמו אומנות השתיקה. אלם תדברון. אם תהיה אילם, תזכה לכיפי אדוני דיבר, שאומר הנביא ישעיה. הפה שלך יהיה פה שכינה. מה שתגיד יתקיים, אתה לא צריך. לא יהיה לך, אף אחד לא יזכור ממך אף פעם מילה רעה על פלוני, סיפור שסיפרת על ההוא. מה יזכרו ממך? רק כפי השם, הפה שלך הוא פה שכינה, זה מה שיזכרו. פה קדוש. השם יזכה את כולנו לקדש קדושת הפה. שבזה תלוי הכל, בזה תלוי הכל. בזה תלוי הכל, בפה, בפה. שנזכה לפה קדוש, אמן כן יהי רצון.